אנחנו בשלב האחרון של הרכבת קונסטרוקציית הפלדה, קונסטרוקציה במשקל של 300 טון. חלק משתי קומות העליונות של המבנה למעשה תלויות באוויר על אותה קונסטרוקציית פלדה. שטח כל קומה הוא כ-500 מטר, שיעברו כמשרדים צופים לים. הקונסטרוקציה כולה הגיעה לפה בחלקים, הורכבה לשלושה אלמנטים גדולים, האלמנט המערבי שאנחנו עכשיו מסיימים להרכיב אותו, האלמנט המזרחי והאלמנט הדרומי. המורכבות של הפרויקט היא בעצם בגיאומטריה המאוד מסיבית הזאת של הקונסטרוקציה פלדה שלמעשה באוויר. בוקר טוב לכולם. אנחנו היום הולכים להרים את האלמנט האחרון שלנו, זה אלמנט ששוקל כ-100 טון. הענפה הזאת היא הענפה הכי מסובכת מבין כל הענפות שעשינו עד עכשיו. עיקר הקשיים בביצוע היו למעשה המשקלים הגדולים של פלדה. היינו צריכים שני מנופים של 500 טון כל אחד לצורך הענפה. יש לנו 3 קומות של 500 מטר, סך הכל 1,500 מטר של תקרות מעל פלדה תלויים באוויר.